המשרד שלנו נמצא בלב נהריה, כפי שאתם רואים. אנחנו ממוקמים ברחוב הרצל 38. המשרד הינו ותיק, אני עם ניסיון של 21 שנה בתחום הנדל"ן. אנחנו מלווים את הלקוחות שלנו באופן צמוד, מרגע שאנחנו יוצאים איתם, מציגים להם את הבתים, ועד הרגע שהם החליטו לרכוש אותו, כולל משכנתא, כולל ליווי צמוד של עורכי דין, וכל מה שצריכים בדרך, החל מהובלה, דרך שיפוצניקים וכל מה שעולה על דעתכם, הכל, כל התמיכה וכל העזרה הזאת תקבלו פה אצלנו במשרד. ברשותנו מאגר אדיר של דירות וכן מאגר אדיר של לקוחות. כמו כן, אנחנו מוכרים פרויקטים, דירות חדשות מקבלנים וכל מיני מגרשים, מסחרי, כל מה שעולה על דעתכם בתחום הנדל"ן. הצוות הינו צוות מקצועי, מיומן ואמין ביותר, כמובן כולם עם רישיונות תיווך וכל מה שצריך על פי החוק, חוק המתווכים. במשרדנו תקבלו ליווי צמיד, כפי שאמרתי, אנחנו נלווה אתכם מההתחלה ועד הסוף. אנחנו נשמח למכור לכם את הבית, לעזור לכם למצוא סוחר לבית, נשמח שתקנו דרכנו בית, שתשכירו דרכנו בית, וכל מה שעולה לכם בראש בתחום הנדל"ן. הערכות נכס אנחנו נותנים חינם. זאת אומרת, אם אתם רוצים לדעת כמה שווה הנכס שלכם, אתם מוזמנים להתקשר ואנחנו נגיד לכם בדיוק מה שווה הנכס שלכם. אנחנו נשמח ללוות אתכם לכל אורך הדרך, כי אצלנו הלקוח הוא בעצם הופך להיות בן משפחה, ואנחנו רוצים לראות אתכם איתנו במשפחה. אז אני מודה לכם ונשמח לראות אתכם אצלנו בטופ נדל"ן, הרצל 38 נהריה. יום טוב.